אפשר? ברשות מורה ורבותיי, קהל קדוש, הגענו לעמוד צדי במסילת ישרים, פרק י' א'. הנה עמדת הממון היא עוצרת אותו במעשר העולם, ונותנת עבותות עמל העסק על זרועותיו. החמדה של הממון עושה את האדם במעשר עולם. איזה ביטוי מיוחד של הרב מסילת ישרים. כי החמדה הזאת היא שולטת על האדם לכל ימי חייו, ולא יכול לפרוש ממנה. זה מעשר עולם. מה שיעשה ומה שלא ידבר, החמדה הזאת כובלת אותו. והיא משפיעה על המחשבות שלו, משפיעה על מה יעשה ומה לא יעשה, על התנועות שלו. כל מה שהוא עושה, הוא מתחיל לחשוב מה יצא לי, מה אני ארוויח מזה, מה יהיה לי מזה. וזה הדברים כבר משנים את החיים, אז הוא נאסר, מאסר עולם. צריך התגברות מיוחדת וגבורה ועוז כדי לצאת מהדבר הזה. זה לא פשוט. אם לא נשאר במעשר הזה כל ימי חייו. עד שרחמנא ליצלן, כמו שאמרו בפרקי אבות, הקנאה והתאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. אחת התאוות הקשות זה הממון. ונותנת עבותות העמל והעסק על זרועותיו. הוא כבר לא יודע מנוחה גם. הוא רץ, הוא מתרוצץ, הוא מוסיף עבודה, ומוסיף עיקר איך להרבות את ממונו, איך להגדיל את הונו. והוא חושב שבזה הוא עולה ומתעלה. והוא רק יורד ושוקע בין הכבלים שהממון, חמדת הממון, עושים עליו. ולמעשה לא יצא לו מכלום, כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו כבודו. כל זה נשאר והוא הולך, ושום דבר הוא לא לוקח איתו, שאין מלווים אותו בשעת מותו של אדם, לא כסף ולא זהב, ולא אבנים טובות ומרגליות. הכל נשאר, אין כלום. וגם מה שהוא צריך, אם אדם היה מתבונן, מה שהוא צריך בפרנסתו, הוא יכול לעמול הרבה פחות ממה שהוא עמל. אבל החמדה הזאת היא מוטבעת באדם. והשם נתן אותה כדי שיהיה קיום לעולם, כדי שיהיה התפתחות בעולם. לא תוהו ברעה, לשבת יצרה. אבל להפוך אותה למטרה, לייעוד, זה כבר האדם נמצא במעשר עולם, והכבלים שעליו הם קשים. כי עניין הכתוב, אוהב כסף, לא יסבע כסף. כך אמר שלמה המלך וקהלת. כשהוא אוהב כסף, לא יסבע. זה אדם חושב, אם היה לי כזה סכום, גמרנו, אין לי כבר דאגות. לא יסבע. ככל שהונו מתגדל, תאוותו גודלת עוד יותר. ככל שהוא ירבה, עוד יותר. ואנחנו רואים, יש מיליארדרים שיש להם אין גבול שהם יכולים לחיותיהם, ובניהם ובני בניהם, בעושר גדול. ולא נחים, גם בזקנה וגם בסיבה, ומחפשים ולפעמים אפילו עושים דברים שרמאויות. מה קרה? לאן אתה רוצה להגיע? זה חמדת הממון. היא מובילה את האדם, היא מעבירה את האדם על דעתו. ואפילו אם היא חכם, כמו שוחד, שוחד יעבר עיני חכמים, ויסלב דברי צדיקים. מהו השוחד? זה גם כחמדת הממון. זה כל העניין. היא המסירה אותו מן העבודה, מעבודת השם. כי הנה כמה תפילות נאבדות, כמה מצוות נשכחות, פני רוב העסק ויגיעת המון הסחורה. היא גם מבטלת מהאדם, את הדרך להגיע ל... לעבודת השם. כי כמה פעמים אדם מאבד תפילות בגלל חמדת הממון, מרוב העסק של חמדת הממון מאבד תפילות,
מוותר על מניין, אומר, אין לי זמן עכשיו, מוותר על כל מיני דברים, ורק כדי להרבות את הממון שלו. כל שכן תלמוד תורה, כמה מפסידים בתלמוד תורה, נראה הממון. אין לי זמן, יש שיעור, אין לי זמן, יש לימוד, אין לי זמן. האין לי זמן הזה, מה הוא? פני שהוא רץ להרבות הונו, רץ להוסיף עוד, ולא חסר לו, אבל זהו, זו תאווה שאין לה, כבר לא חושבים ולא מתבוננים. וכבר אמרו זיכרונם וברכה, לא מעבר לים היא. מה זה לא מעבר לים? תורה, על התורה נאמר, לא רחוקה היא ולא נפלטי מכם, לא מעבר לים. בתחילה, לא בשמיים היא, למור מי יעלה לנו השמיים, מה והביאה לנו, ולא מעבר לים היא, למור מי יעבור. מה הפירוש אומרים רבותינו, מה זה לא מעבר לים? באותם שהולכים מעבר לים בסחורה, כדי לסחור, כדי להרבות הונם, הולכים, לא שם נמצאת התורה, כי מאבדים המון זמן, ואין להם זמן ללמוד, אז התורה לא נמצאת שם. וכך שנינו, דו כל המרבה בסחורה מחכים. זה בלשון, זה זהורית. הכוונה, כשמרבים בסחורה, אז מתרחקים מחוכמה, זה כמו מוזניים. כשמורידים אחד, השני עולה. אם תרצה להעלות את זה, השני יורד. החוכמה של התורה, בירת שמיים, והריצה והרדיפה אחר הממון בענייני העולם הזה, הם שתי כפות המוזניים. ואם אחד עולה, השני יורד. אתה לא יכול להעלות את שניהם. אנחנו כולנו רוצים ללמוד תורה, כולנו רוצים תפילה, כולנו רוצים השם, אבל גם רוצים ממון, גם רוצים וגם וגם וגם. זה וזה לא מתקיימים בידו. אלא מה אומרים? אני אעשה בשניהם. אי אפשר, המאוזניים הנכון, זה לא יכולים שניהם להיות למעלה. זה כבר מקולקל. אלא כשזה למעלה, השני למטה. וזה פירשתי פעם בדרך רעיונית, משיב הרוח ומוריד הגשם. אם אתה רוצה לנשב ברוחניות, לרומם אותה, בעינן ומוריד הגשם, תוריד מהגשמיות. ואם אתה רוצה לתפוס את הגשמיות, אז הרוחניות יורדת, כי זה משקל ומוזניים. ואם אתה רוצה את שניהם, זה לא הולך. אתה שובר את המוזניים, וזה וזה לא מתקיימים בידו. צריך אדם לדעת את זה. שכל רדיפה אחר הממון, וכל הליכה אחריו, או אחר הכבוד, או אחר כל מיני התאוות, קנאה והתאווה והכבוד, כל רדיפה אחריהם היא באה על חשבון העמל של התורה, על חשבון ההישגים בעבודת השם, על חשבון העלייה. זה אין כזה דבר, זה בדוק כחוד השערה. זה מדוד, כל עלייה פה יש ירידה בצד השני. ואם רוצים להתעלות, חייבים לוותר. אדם כי יקריב מכם, מכם זה מעצמכם, הוא מקריב מהזמן שלו, הוא מקריב מהממון שלו. רבי מאיר אומר, וממעט בעסק ועסוק בתורה. לא רק שלא תרבה, תמעט אפילו בעסק שאתה מתפרנס, תמעט כדי להוסיף בתורה. קל וחומר שלא להרבות בעסק. וכך שנינו באבות, לא כל המרבה בסחורה מחכים. היא המסורת המוסרת אותו לסכנות רבות ומתשת את כוחו ברוב הדאגה. התאווה הזאת היא מוסרת אותו לכל מיני סכנות. הרבה דברים אדם פעמים מסתכן. אז אדם עושה סכנות, פועלים, פעמים עומדים במקומות של סכנה, נוסעים במקומות סכנה בשביל מחיה. אבל כשאדם עושה זה בשביל מותרות, בשביל רק להרבות יש לו הכל, זה כבר מתחיל להיות בגדר שהוא מסכן את עצמו ומזיק לעצמו, והתורה אמרה ונשמרתם נפשותיכם. אפילו אחרי שהשיגו הרבה, ממשיכים באותם סכנות. לא ראינו שמישהו שהולך אחר הממון, כשיש לו כבר סכום מסוים, אומר גמרנו. אני לא אצא להסתכן, אני... לא ראינו דברים כאלה.
היחידים, האור החיים הקדוש, הגביל את עצמו. השלטון העצמי הזה, זה הביא אותו למעלה הגדולה של כל דבריו, קודש קדשים, ברוח הקודש. הוא הגביל עצמו, הוא ישב, הוא היה עוסק במלאכת של אורג נעליים של נשים. היו עושים נעלי נשים עם אריגה של חוטי זהב וכסף. מצופים כזה אחר. ליופי, והוא היה אומן גדול בזה. והוא במדק כמה צריך לו למחייתו הוא ובני ביתו. הגיעה המסקנה שכל שבוע הוא צריך דרך משל 100 שקלים או 100 דולר. אז הוא היה מקבל על כל זוג סכום מסוים, היה עושה עד שמגיע לסכום. שהוא צריך אותו שבוע, מאז הוא חדל, רק לומד תורה. זה הסיפור הידוע, כתוב במקראות גדולות, ברב פנינים, בענייני הסדרה בסוף פרשת בראשית. שפעם על הפסוק, ומוראיכם וחיתכם יהיה על פני כל הארץ, מזכירים שם בשם החידה, שהאור החיים עליו השלום היה במרקש, היה שם הוא למד תורה, אצל סבו הגדול רבי חיים בן עטר הזקן, למד איתו שם בסלם בוזגלו בעל מקדש מלך ועוד כמה גאוני עולם. והנה הוא היה עושה את הנעליים האלה לפרנסתו, והמלך החליט לעשות, החליטו לעשות שמחה, חתונה של ביתו. ואז החליטו להזמין בגדים מיוחדים ונעליים מיוחדים כיד המלך. אז הגיעו לעניין של הנעליים ושאלו מי יכול לסדר נעליים הכי יפות בשביל שקייעות לפני המלך. אמרו לו, יש יהודי אחד, קוראים לו רבי חיים, הוא יודע. אמר, בבקשה, תזמינו. הלכו אצלו שליחי המלך, חשבו שהוא התלהב, כי מי שעושה אצלו המלך, כבר יוצא שמו בעולם, וכולם מזמינים אצלו. אומרים, זה החיית של המלך. זה תפר נעליים לבית המלוכה. כולם מזמינים. אמרו לו, המלך החליט להזמין אצלך. אמר, בבקשה, בכבוד. כמה אתם רוצים? אמרו לו, 40 זוגות, דרך משל. כמה אתה לוקח כל זוג? אמר, 100 שקלים. אמרו לו, טוב, אז כמה אנחנו צריכים את זה עוד חודש וחצי? אמר להם, אני לא יכול. אני עושה זוג אחד בשבוע. אמר, כל כך אתה עצל, זוג אחד? אמר, לא, אני צריך הפרנסה שלי 100 שקלים. אני גומר זוג, אני יותר לא עובד עד שבוע הבא, עד שיגמר המאה שקלים, אני אוכל עם בני ביתי, ואני יושב לומד תורה. הם חשבו שהוא אומר את זה כדי שיוסיפו לו. אמרו לו, טוב, ניתן לך 150. אמר, לא, זה לא הבעיה. אני פשוט באמת עוסק בתורה. הוא ניתן לך 200 לכל זוג. אמר, אם תיתנו לי 200, אז כל שבועיים אני אעשה זוג. כי אז יש לי מלא כל שבועיים. אמרו, זה אדם הזה משונה. עזבו אותו וחזרו למלך. אמר להם, תניחו אותו, תיקחו אחר, ואחרי החתונה תזכירו לי, אני אעמיד אותו על מקומו הנכון. אחרי החתונה באו, הזכירו המלך, אמר, תרימו אותו בלי לדבר איתו, וזרקו אותו בגוב האריות והנמרים, שם במרקש, המקום עד היום ידוע. נקרא זם אלפנה. שם היו, אלפנה זה מלשון השמד, היו משמידים. מי שמחויב מיתה למלכות, היו זורקים אותו. לקחו אותו וכל הקהל היו בוכים וצועקים. לקחו אותו ושמו אותו שם. אחרי 3 ימים, יש להם הוראות, מוציאים את העצמות, מה שנשאר, ונותנים למשפחה לקבורה. הלכו אותם העובדים של המקום להוציא את העצמות. הנה פלא שלא חלמו ולא שמעו מעולם. רואים אור החיים יושב, אומר שיעור, והריות והנמרים מסביב לו, הוא מדבר. הלכו למלך, אמרו, זה לא בן אדם, זה מלאך, יש כך וכך. אמרו, אתם ערבים, יש לכם דמיונות, זה ידוע.
אתם שותים שלח יותר גדולים. חזרו אותו דבר. הוא ראה שהדברים רציניים, אמר אני הולך בעצם. הלך עם כל שריו, הם ראו כן תמהו. נבהלו, נחפזו מהמראה הנורא הזה. אמר לו, אדוני הרב, בבקשה ממך, תעלה, אני רוצה לבקש ממך מחילה. עלה הרב ברגליו, הם פחדו לגשת, מי יכול לגשת? המלך נשק את ידיו ברגליו של הרב, והרים אותו על כתפיו משם עד לביתו. היה כבוד גדול וקידוש השם שאין כמו. הביאו את זה על הפסוק, ומוראיכם וחיתיכם יהיה על פני כל חיית השדה. שאדם שהוא קדוש, בפרט שומר הברית, אפילו החיות טרף מפחדים ממנו, נכנעים לפניו. הביאו את זה, אבל פה אנחנו רואים באגב איך הוא ניהל את החיים שלו. הוא בדק כמה צריך לו, ולא עבר על זה, ואפילו כשהמלך ביקש, ויכל להרוויח הון תועפות, חמדת הממון כנראה קבר אותה מראש ומעיקרה, לא הייתה שום אמירה לממון אצלו על הבשל. אדם כזה הגיע למה שהגיע, כי אז כל הוא בנוי, הוא, לא במעשר, הוא יצא ממעשר עולם שאומר הרב, שאדם שהוא בחמדת הממון הוא במעשר עולם, יצא מהכבלים של החמדה, אז הוא חשב רק דרך קדושה, מה השם רוצה, מה עושים רצון השם. אשר אם מי שמגיע לזה, זה דבר באמת גדול ורחוק מאיתנו, אבל לפחות שנשאף, וגם החלק הקטן שנגיע בזה שווה הרבה. וכן אמרו מרבה נכסים, מרבה דאגה, היא המעברת פעמים רבות המצוות התורה. ואפילו החוקות השכל הטבעיים. עכשיו יש עוד בעיה, שהוא מרבה נכסים, חוץ מהעסק של הנכסים, וככל שהנכסים מתרבים, צריך להתעסק איתם, צריך לשמור עליהם, צריך לראות איפה שמתי הכסף הזה, מה יותר טוב. העסק הוא כבר מבטל ממנו הרבה תורה והרבה מצוות. אבל חוץ מזה, הריבוי של הנכסים גם הרבה דאגה. וכשיש דאגה, אדם עצוב, וכשאדם עצוב, אז התורה שלו היא תורה חלשה, רפויה, הבריאות שלו רפויה, השמחה שלו סלם ממנו. אז הוא הולך ויורד גם מעבודת השם. יתרה עליה חמדת הכבוד, יותר מאשר חמדת הממון עושה, חמדת הכבוד, רחמנא ליצלן, היא עוד יתרה עליה, יותר גרועה ממנה. כי כבר היה אפשר שיכבוש אדם את יצרו על הממון ועל שאר הנאות, אך הכבוד הוא הדוחק. תאוות הכבוד חמורה וקשה יותר מתאוות הממון. אמרו תאוות הממון, כל העולם הולך אחר הממון. כל העולם רודף אחר הממון. אבל תאוות הכבוד עוד יותר גדולה. והיא דוחפת גם את יתר התאוות. כי כשאדם רוצה כבוד, אז הוא אומר, כדי שיכבדו אותו, צריך שיהיה לו בממון גדול, שידעו שהוא עשיר, רבי מכבד את העשירים. אז הכבוד נותן, הוא המנוע שמניע גם את יתר התאוות, והוא הקשה מכולם. כי הוא יש בו דקות כזאת שאדם אפילו לא מרגיש. אדם נופל בזה, ואין אחד שהוא נקי מזה, רק מנלחמים. נלחמים לצאת, כי זה שטות מוחלטת, אין בו שום היגיון אמיתי, רק טיפשות. עד כדי כך יש אנשים שישבים עם חיותם, חושבים מה יכתבו עליהם, על המצבה שלהם, אחרי מותם. מה ייתן לו, מה יוסיף לו, מה שיכתבו? מה ייתן לו, מה יוסיף לו, איזה מודעה אותי עשו? מה ייתן לו, מה יוסיף לו, גם בחייו, אם יישב למעלה, וישב אחת למעלה, וישב למטה, מה זה? כל זה, זה הבלים אמיתיים, אבל כשאדם נכנס בזה קשה, והעולם שלנו מלא בזה, צריך תמיד להילחם בכל עת, בכל רגע, להשתדל ולחזור לעצמנו, לשנן, שזה הכל דברים בטלים, זה הכל הבל הבלים, שהם בזה ממש. העיקר הוא עבודת השם, העיקר הוא לימוד התורה. כל הדברים האלה רק מפריעים. היה גאון גדול בעולם, הרב פנדרי עליו שם בשלמה אליעזר פנדרי,
אמרו שהוא חי 117 שנה, שומרים 120 שנה. הוא היה, אז שמעתי פעם שהוא נולד עוד בזמן רבי עקיבא איגר. חי, אני הכרתי הרבה אנשים שהכירו אותו. למשל, שהיו אצלו. למשל, רב צדקה עליו השלום סיפר לנו סיפורים גדולים. הוא הלך פעם עם רבי עזרא עטייה אליו. והיו, כל גדולי הדור היו נבהלים ממנו, פחד ורעד, מקבלים חום כשהם מתחרבים אליו. מרוב הגדלות שלו. בעזעתי הקבעת לבוא אצלו, הוא היה חולה באותם יום, עד שביקש, התחנן שיתבטב לו אחד. אז הוא קרא לרבי יהודה הצדקה, רשום תלמידו, תבוא איתי, תבוא איתי, הוא לא יכל לבד. סיפר לנו בצדקה בצורה נוראה מה שסיפר, בסוף, בשנתו האחרונה. הייתי אצלו אצל עם חכם שלום כהן, ועם עוד כמה רבנים, והוא סיפר לנו דברים. שעמדנו ממש נדהמים, איך היה, וככה כל גדולי הדור היו לפניו כקליפת השום. היה גאון מיוחד במינו. סיפרו שפעם הוא עמד בפתח בית הופעים, מתעייף עומד ככה קצת, ועברו תלמידים של רבי יוסף חיים זוננפלד. היו תלמידים חכמים גדולים, 40 תלמידים. וכל אחד בא להגיד לו שלום, אמר לו, מה למדתם היום? אמר לו, הרב היה לו חושייה ונשאר בצלחיון. מה החושייה? תירץ לו תירוץ, בא השני, תירץ לו תירוץ. למחרת באו לשיעור, חשבו שאותו תירוץ, אחד אמר, אני שמעתי תירוץ מרפני, אז הרב, כן, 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 מה הוא אמר? אמר תירוץ, אז שם, לא, לי אמר תירוץ, עד שהתברר שעל הקושייה, שרב חיים זוננפלד נשאר צריך עיון, הוא על המקום, בעמידה, תירץ 40 תירוצים, ולא הרי זה כהרי זה. תירוצים מרוב גאונות ומרוב בקיאות, תורה שלו הייתה מיוחדת ומינה עליו השלום. והוא היה בימיו האדמו"ר ממונקאץ', בעל פקודת אלעזר. היה גאון גדול מאוד וגם צדיק גדול. הוא היה כותב לו ולא ראה אותו. בסוף כשהוא בא לארץ פעם אחת, אז דבר ראשון שהוא עשה הלך לכותל המערבי להתפלל. אחר כך לא נתן שלום עליכם, אלו הרבה חסידים. מילי הייתה אז חסידות הכי גדולה. באו לדאגינו שם עד שהלך לרב לפנדרי וברך שהחיינו בשם ומלכות. למרות שלא ראה אותו, מזה למד הרב פרנק, הרב השלום, רב סבי פסח פרנק, למד מזה הלכה שאפילו אדם שלא ראה רק התכתב איתו והוא ראה אותו ושמח יכול לברך שהחיינו. הביא מעשרה ופסק כך. הוא ברך. אני ראיתי המכתב שהוא כתב על הפגישה שהייתה לו. זה לא אומן כסופר. כאילו הוא נפגש עם רשי או עם הרמב״ם, עם איזה אחד, הוא תאר את זה, והוא עצמו אדם גדול. אז סיפר לי רבי אברהם דוברבך שיחיה, אנחנו עבדנו ביחד בבית דין, בטבריה. הוא אמר לי שהרבה שלו, שברם דוב היה זמן שהם שמש את הרב אלפנדרי. אגב, גם הרב יצחק ניסים, הראשון לציון, השם היה משמש אותו. הוא היה אדם ענק. אז הרבי של רב אורם דוב סיפר, אומר, העולם יודעים מה פקודת אלעזר אמר עליו, אבל מה אמר הרב פנדה השעתונו? מה אמר? מה הוא רוצה ממני? הוא רוצה לקצר את חיי? כי הוא פרסם אותו, הוא היה תמיד צנוע, וזה הפקודת אלעזר היה... מרוב התלהבות של הגדלות שלו היה מפרסם והולך. אז הוא כעס, מה הוא רוצה ממני? כאילו למה מפרסם אותי? רוצה לקצר את חיי? כי הכבוד הגדול והפרסום לא מוסיף שום דבר, רק מזיק. אז אם אדם מתבונן, לא רק שלא צריך לרדוף אחר הכבוד, אלא צריך לברוח ממנו. אבל בעוונותינו הרבים אנחנו חלשים ואנחנו נופלים. ורופסים מתחת המסע הכבד של התאווה הרעה הזאת שהיא רודפת את האדם עד זיבולה בתריתה ועד אין לה גבולות. על כן צריך אדם פשוט בבחינת והשבות האלה בבך דבר יום ביומו להשיב ולשנן לשנן ולשלש בכל שעה שהכבוד זה שטות וזה כדי שכולי היו ואולי עד שאדם קצת, אפילו מעט, כמה שיוצאים מזה, זה מצוין מאוד, זה הישג גדול.
השם יזכנו להתרחק כמה שנוכל. כי אי אפשר לא לסבול ולראות את עצמו פחות מחבריו. אחד הדברים, אדם קשה לו לסבול, להרגיש שהוא פחות מחבריו. חברו, שכנגדו תמיד הקנאה והתאווה, הכבוד מצויים יותר אצל מי שכנגדו. תמיד ככה. האדם לא מקנה במי שגדול ממנו הרבה, ולא במי שקטן ממנו הרבה. במי אדם מקנה? בשכנגדו. זה הטבע. כמו שאמר רבי יוחנן, פסק בגמרא וכתובות. אמרו לו שריש לקיש, פסק לו כמוך בירושה. אמר, מה יעשה? שכנגדי חלוק עליי. אומר רש"י, מה זה שכנגדי? איש כערכי. אז הוא חלוק, זאת אומרת, אין לו מה לעשות זה, אבל תמיד ההשוואות שאדם משווה זה עם שכנגדו, ואז כשהוא רואה חבריו, או שחושב שהוא ברמה שלהם, והוא רואה שהוא לא מקבל, אז זה בוער בו כאש, וזה נותן לו, מביא אותו עוד יותר לטבוע בטט, לטבוע, טובע בים הגדול של התאווה ושל הכבוד. אדם הולך ומתרחק מן האמת. ועל דבר זה נכשלו רבים ונאבדו. שם יצילה. אומר, על דבר זה, על העניין הכבוד, נכשלו רבים ונאבדו. כי קנאת תאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם הזה, נאבדו. חמנה לצה"ל. נאבדו על דבר זה. אפילו רבים שהם טובים. זה כמו השוחד, אפילו עיני חכמים, אפילו עיני צדיקים. מעבר את העיניים. את כבוד יותר גרוע מהכל. יותר מהממון, יותר מהשוחד, יותר מכל דבר. כבוד משגע. העולם לא ערים לזה, כי זה לא ניכר. יותר אולי ערים לתאוות של האוכל, לתאוות של כל מיני דברים, יותר ערים. התאוות הכבוד היא לא כל כך גלויה. ומי שמתבונן, הוא רואה שכל מי שמתלהב אחר הכבוד, לא רק שהוא לא משיג אותו, הכבוד לא רואה, לא רואה, הוא מתבזה מיום למעט שנעשה בזוי על הבריאות, עד שלא יכולים, אנשים צוחקים ממנו, תראו מה עושה פלוני, תראו מה עשה, תראו איך הוא התנהג. וההפך, כשהוא מבטא הכבוד, הרבה משיג, יותר זהו הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. אם הוא ממעט בזה, אנשים רואים בו אדם טוב, אדם נורמלי, מתנהג טוב. אנחנו, כמו שאמרתי כמה פעמים, אנחנו לא יודעים מה זה ענווה. אין לנו אפשרות. אני לא יודע אם יש בדורנו מי שמבין מה זה ענווה. איך אפשר להבין שמשה רבנו הוא ענב מכל האדם? זה דברים קשים עלינו. אבל לפחות יתרחק כמה שאפשר מהגאווה. גם כן, יש כבוד שאומרים כבוד תורה, כבוד תורה. אנחנו יודעים מה זה כבוד תורה. צריך להיזהר שאומרים כבוד תורה, ואדם הופך אותו לכבוד עצמו, אז הוא עושה אותו קרדום לחפור בו, וקורא לו כבוד תורה, וככה הולך אחריו, וזה מוציא אותו מן העולם, רחמה זה. לא תורה ולא יראה. הוא רק הראש שלו, רק איך להרבות כבודו. השם יציל לו. וזה כל העולם כמעט נכשלים. רק יש אחד המרבה, אחד הממעיט, אבל צריך להילחם בזה בכל עוז ובכל תוקף כדי להינצל מזה. נאמר קצת מהפרשה של השבוע, ויקחו לי תרומה, הקדוש ברוך הוא ציווה את בני ישראל שנבנה לו משכן. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שנבנה משכן לכבודו, ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכה. בזמנו ראיתי במדרש, אמר רבי סימון, בשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה את בני ישראל לבנות לו משכן כאן בארץ, באותה שעה ציווה למלאכי השרת לבנות לו מקדש למעלה בשמיים. באמת כשראיתי את זה, דבר פלא גדול. אף פעם לא שמענו דבר כזה. מה השם צריך, אפילו על המקדש כאן,
אמרו, איזה בית אשר תבנו לי, השמיים כיסאי וארץ אדום רגלי. אז מה אני צריך את המקדש? אבל הקדוש ברוך הוא התאבא שיהיה לו דירה בתחתונים, זה לשון חז"ל. והנה רבי סימון אומר, שאמר שיעשו לו מקדש למעלה, מה הפשט? בסייעתא דשמיא, עלה בדעתי אז לפרש. הוכחתי, הוכחה ברורה וגמורה, שהשכינה לא שורה על דברים גשמיים. גם אם אדם מכין את הכל, הקדוש ברוך הוא לא משרה שכינתו על דברים גשמיים. מאיפה למדנו את זה? ממתן תורה. השם דיבר עם ישראל, כתוב וירד השם על הר סיני. ירדה שכינה למטה. ושם רש"י מביא מהמחילתא, זה דברי חז"ל, מחילתא זה גמרא. במחילתא כתוב, מן השמיים דיברתי עמכם. מן השמיים, משמע מהשמיים, לא מארץ. ושם כתוב, וירד השם על הר סיני. שואלים סתירה. במחילתא, רש"י הביא דברי המחילתא, מילה מילה. מלמד, ככה לשון המחילתא, מלמד שהרכין הקדוש ברוך. שמיים ושמי שמיים. הרכין אותם, הנמיך אותם, הוריד אותם. גם השמיים וגם שמי השמיים. על הר סיני הוריד אותם. והציעם על הר סיני כמצע על המיטה. ועל זה ירד כיסא הכבוד, ועל זה ירד הקדוש ברוך. עכשיו הקושיה מתורצת. מן השמיים דיברתי עמכם, זה לא סתירה להר סיני, כי איפה היו השמיים באותה שעה? על הר סיני. אז באמת ירד השם על ההר. הוא באמת ירד. ומן השמיים דיבר, כי השמיים היו אדום רגליו שם, היו מוצעים כמצע על המיטה. לשונות של חז"ל, שאין שום בריאה יכולה להוציא. השם מוריד שמיים, שמי שמיים, מציע אותם כמצע על דברים. אבל חז"ל אמרו בראשית, ולמה צריך כל זה? לשנות את הטבע, להוריד שמיים ושמי שמיים? שמיים זה לא מה שאנחנו רואים העננים האלה. זה דבר רוחני, דבר גבוה, מעל גבוה. להוריד אותם, להציע אותם. זה אומר בהכרח גמור שהשכינה לא שורה על דבר גשמי. למרות שהר סיני באותה שעה היה קודש קדשים, כך כתוב בכל הראשונים. קודש קדשים היה. אפילו אחי השכינה לא שורה. וכדי שתשרה שכינה, כי השם גזר אומר לרדת אל העם, אז הוא הרכין שמיים, שינה את כל העולם. כי אי אפשר אחרת. אז אם ככה, בפרשתנו ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם, ממה עשוי המקדש? זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולעת שם. כל אלה דברים גשמיים. גשמיים שבגשמיים. איך ושכנתי בתוכם? אז עלה בדעתי הרעיון שבשביל זה אמר למלאכי השרת שיעשו מקדש למעלה. איזה מקדש עושים מלאכי השרת? לא זהב וכסף. לא אבנים ולא עצים, ודאי כולו רוחני. אין ספק, מה עוסקים? מלאכי השרת למעלה בשמיים, דברים רוחניים. אבל לא בשביל לדור בו, כי השם התאבא שיהיה לו דירה בתחתונים, אלא אותו מקדש שהכינו מלאכי השרת, הקדוש ברוך הוא הוריד אותו בתוך המקדש שהכינו ישראל. זה המטרה. ואז עכשיו השכינה יכולה לשרות, כי אז כמו שעשה את השמיים, בשמי השמיים, על הר סיני, וירד עליהם כבוד השם, גם כאן הכניס את המקדש הרוחני של המלאכים בתוך המקדש הגשמי, ועל זה שכן כבוד השם. זהו ושכנתי. אחר זמן, חכם אחד הראה לי על הנקודה הזאת של מקדש תוך מקדש, הרבי מחב"ד כתב את זה, הראו לי, בלי קשר לכל הדברים. אחר כך יותר מאוחר ראיתי שכתב את זה בעל בניין ציון שהיה לפני קרוב ל-200 שנה.
גם כתב את הנקודה הזאת. אבל ברוך השם, אני הכרחתי את זה מצד מתן תורה. ובזה פירשתי דבר נפלא, הרווחתי דבר גדול. מה שכתוב, ושכנתי בתוכם. כל המפרשים שואלים, שכנתי בתוכו מבעלה. הרי עשו לי מקדש. אז יש אמרה שחושבים שזה חזל, וזה לא אמרה שחזל, אלא תלמיד של רבי משה קורדובירו, אמר בתוכם, בתוך ליבם של כל אחד ואחד מזה. וזה התפשט עד שחושבים זה מאמר של גמרא. זה דברי אחרון, אבל הם נפלאים, בתוך כל אחד. אבל זה לא פשט. שכנתי בתוכם, לפי מה שאמרנו, יצא נפלא מאוד. ועשו לי מקדש, זה מקדש אחד. והשם אמר גם למלאכים לעשות מקדש, זה שניים. ושם אחד תוך השני, ושכנתי בתוכם, בתוך שני המקדש. אז זה כפשוטו או משהו. בחסדי השם. ובזה גם פירשתי המחלוקת הידועה של רש"י והרמב״ם. הרמב״ם כותב בפרק י' מלכות מלכים שהמשיח יש לו כמה מטלות, וכשיעשה זה וזה נדע שהוא בחזקת משיח. חזקת זה ספק. אבל כשישלים את כל קיבוץ גלויות, וכל הגויים יקנעו לו, ויבנה מקדש במקומו. שם פעם הראשונה, כתוב כמה פעמים הלכות בית הבחירה, איש בתחילת הלכות מלאכים, אבל לא כתוב במקומו. שם מדובר על מקדשות שהיו הזמניים וכדומה. כאן אומר, ויבנה מקדש במקומו, על הר הבית. אז יבדע כמשיח השם, אז יהיה ברור שהוא המשיח. זה התפקיד שלו. זאת אומרת שהוא צריך לבנות, להביא פועלים, ולהביא אבנים, ולהביא זהב אחרי זה, מה שצריך לבנות. ואילו רש"י בשלוש מקומות בש"ס. רש"י אומר שהבית השלישי ירד בנוי מן השמיים. כולי על מה אומרים, זה מחלוקת בין רש"י לבין הרמב״ם. רש"י אומר שירד בנוי, והרמב״ם אומר שאנחנו נבנה אותו. המשיח בראשנו בעזרת השם. אבל לפי הדברים שאמרנו הם פה מחלוקת. אלו ואלו דברי אלוהים חיים. כי המשיח באמת יבנה מקדש. הוא יביא מדברים חומריים. זהב, הכסף, ונחושת, ואבנים, כל מה שצריך. אבל עדיין השכינה לא יכולה לשלוט. כי אין השכינה שורה על דבר גשמי בשום פנים ואופן, כפי שהוכחנו ממתן תורה. אז איך? אז על זה אמר רש"י שירד מקדש. יש עוד מקדש למעלה בשמיים. אולי זה אותו מקדש שעשו המלאכים בזמן שבניין המשכן, יכול להיות, או אחר, אנחנו לא יודעים, באותו מקדש ירד מן השמיים ויכנס בתוך המקדש שבונה משיח ובני ישראל. ואז יהיה אפשרות שתהיה בו השראת השכינה. אז ישרה כבוד השם לעיני כל העולם. בתוך שתי המשכנתי בתוכה. ובזה פירשתי המרן הרב עובדיה עליו השלום והחיים, זכות צדיק קדוש לברכה. היה רב אוהב את הפירוש הזה, תמיד אומר אותו, גם בשנתו האחרונה שמעתי ממנו. אומר, והראינו בבניינו, ושמחנו בתיקונו, בשלוש רגלים בפרט אומרים. מה זה והראינו בבניינו, ושמחנו בתיקונו? אומר הרב, והראינו בבניינו, אומר, כשבא בית המקדש יבוא בנוי, אז רק רואים בניינו, כי הוא ירד מהשמיים. אבל אומר, אנחנו רוצים גם לעשות משהו. השמחה האמיתית כשאדם עושה בעצמו.
חדוות היצירה. פעם אחרונה אמר, הוא אומר, בוא הקבלנים יעשו שביתה. יגידו, אנחנו כל הזמן מחכים לבנות את המקדש, ועכשיו הוא בא בנו עם מה עלינו. אז זה בערנו, בניינו, אין מה לעשות. אבל מה עושה הקדוש ברוך הוא? משאיר להם תיקונים, כדי שהקבלנים והמשראל יעשו תיקונים. ישפצו כאן, יעשו כאן, ובזה הם שמחים. ושמחנו בתיקונים, כי הם עושים את זה, אז הם שמחים בזה. ככה הרב פירש עליו שם, מפלא ופלא. לפי הדברים שאמרתי, יוצא פירוש אחר. אני אומר, והראינו בבניינו, זה הבניין שהמשיח בונה. היות ומחומרים גשמיים וחומריים, אז אפשר לראות אותם. אבל המקדש שבא מהשמיים הוא רוחני, אנחנו לא נוכל לראות, אי אפשר. דברים רוחניים לא רואים. אדם רואה את הנשמה שבקרבו. אדם רואה דברים, מלאכים, כל זה רק שהם באים בצורת בני אדם. מת השם, אבל אי אפשר לראות דבר רוחני. העין לא שולטת בו. אז הראינו בבניינו, בבניינו של המשיח, שהוא יבנה את המקדש. אבל עוד לא מתוקן, כי השכינה לא תשרה בו. ושמחנו בתיקונו שירד המקדש הרוחני, אותו לא רואים, אבל שמחים, כי יודעים, רואים שכינה שורה. ומה זה שמחנו? כי גם כשמשה רבנו הקים את המשכן, עדיין לא ירדה שכינה. אמר לו אהרון למשה, משה אחי, כל מה שעמלנו וטרחנו, מה נעשה? אמר לו, בוא נתפלל. ואז אמר משה, והינו עם השם אלוקנו, וכולי, והתפללו, ואז ותרד אש מאת השם. ומה נאמר שם? וירא העם, וירונו, רינה וגילה. למה? כי ראו שהשכינה עכשיו, עכשיו הוא שלב. אז גם פה, כשיהיה התיקון, שהבניין של הרוחני ייכנס, ושמחנו, זה וירונו, זה השמחה. שמחנו בתיקונו, כי זה מה שמתקן אותו, בלי זה אין לו תיקון. אין, מה תועלת יש, יש בניין הכי יפה בעולם, והכי גדול, והכי, אבל אם אין בו, וכי זה אנחנו מחכים, לבניינים אנחנו מחכים. אנחנו מחכים לבניין את המקדש, שתשרה בו שכינה, והתגלה כבוד השם בעולמו, ונשגב השם לבדו ביום ההוא, כשכולם יראו, יכירו וידעו, שאין שום דבר אחר, אפס זולתו, רק הוא לבדו. ואז יודעים גם הערך של התורה, דעני כל העולם, ואז יודעים גם את הערך של עם ישראל, ואז הם יראו ויבושו, ויחתו מגבורתם. כשירו למי הזקנו, למי רדפנו, זה עם השם, תראו איזה קדושה, תראו איזה טהרה, זה אנחנו מחכים. כל זמן שזה לא הגיע, שכינתה בגלות הבאות. לא רק אנחנו בגלות, יותר גרוע שגם השכינה בגלות. הקדוש ברוך הוא מצטער, עמו אנוכי בצרה, הוא נמצא איתנו בצער, בכל צרתם לא צר. בכל מה שאנחנו סובלים, הוא סובל איתנו. כמו שאנחנו אומרים בסוף פתח אליהו, אנת חשבת, דמיומד התחרב במקדשה, דעל נא בבית הדילי, ועל נא ביישובה דילי. אומר לך, אתם חושבים שאתם בגלות סובלים, ואני יושב בבית הדילי, בבית שלי, ביישוב שלי, כאילו סס ושמח. לאו אחי. הוא לא נכון. זה לא כך. אלא כל זימנה דיין בגלותה, שכינתה בגלותה. זהו שראשי נמלטל. מה היא נמלטל? יותקב אף כי במילוי אלפין עולה 45. מה? אבל שכינתה בגלותה זה ה' האחרונה. ה' עם א', כי זה מלאים אלפים. עם א' זה ו'. אז מה, אם אתה מוריד שישה ממה, ממה, נשאר טל. זהו שראשים הטל יותקב אף כי מצאים בפנים. אבל בגלות נשאר השכינה, שהיא ה' א'. שזה בא, ואז נשאר ראשי נמלטל. אז זה הקדוש ברוך הוא אומר, אל תחשבו שרק אתם בצד גם אני. אנחנו, באמת לפעמים עולה בדעת,
אנחנו מתפללים כל יום שיבנה את המקדש במהרה בימינו. אנחנו ראויים. אבותינו היו תנאים, היו אמוראים, היו קדוש העליון, ולא נבנה. איך? מצד אחר חשבתי, עובדה שהקדוש ברוך הוא החזיר אותנו לארץ, אז אנחנו לא ראויים, אבל השם רוצה. עובדה שהשם אותנו אפשרות לך לקרות על המערבים, מה שהיה דורות. היינו בגלות והיינו רק רואים ציורים כאלה ישנים. מי מילל ומי פילל שנראה ולהגיע לקבר רחל, וגע לקברי אבות הקדושים. עובדה, השם הביא אותנו. אז גם זה לא מובן. מה שאבותינו ואבות אבותינו לא זכו, אנחנו זכים. לא יודעים למה. ודאי לא מכוחנו ולא ממעלתנו. רצון השם וזכות אבות. אז אם כבר זכינו לכל זה, ודאי שצריך לצפות ולהתפלל לישועת השם שישלים את גאולתנו ובדות נפשנו, ויהיה ראש החודש הזה שהתחיל סוף וקץ לכל צרותינו. תחילה בראש לפדיון נפשנו. יהיה אדר המהודר, אורה ושמחה לכל עם ישראל, אמן יהיה רצון. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, אליהו הנביא ואלישע הנביא, וכל הקהילות הקדושות, התמימות והישרות, ובכללם מברך את כל הקהל הקדוש הזה, שנמצאים איתנו ואלה ששומעים בכל האתרים, בכל מקום. מלכה דעלמא יברך ידכון, ויזכה ידכון, וישמע בכל צלותכון. פרקון ותשתזבון מכל צרה ועקתה. בימי מרד אדוני בשעתכם, ויגן בעדכם, פרוס סוכת שלום עליכם. ויטע ביניכם ובינינו אהבה ואהבה ושלום ורעות. סלק שנאת חינם מביניכם. יאמר די לצרותיכם, ויאר אפלתכם. וירפא רפואה שלמה לכל תחלואיכם. ויציל את עם ישראל מכל החולאים והמגפות והנגיפים והווירוסים וכל הדברים שמדברים עליהם בכל העולם, חשכו יצילנו מהם ולא יפגעו בעם ישראל, יתבעו בים המלח, לא יראו ולא ישמעו ולא ישמע שוד ושבר בזבולנו, הכל ששון וכל שמחה, אמן יהיה רצון. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים, יברך אתכם כאשר דיבר לכם. תזכו לגדל בניכם ולותיכם לתורה ומצוות וחופה ולמעשים טובים. ובא לציון גואל ונאמר אמן.